זו נשואה חשובה מאוד. בעיתוי הזה אנחנו פועלים בכמה זירות, בעצם בהיקף של 360 מעלות כדי להבטיח את ביטחון ישראל, מול ניסיונות של איראן וגרורותיה לתקוף אותנו, ואנחנו פועלים נגדם. הזירה הסורית היא זירה מרכזית, מעת לעת אתם גם שומעים על כך. חשוב לנו להמשיך לשמר את חופש הפעולה של צה"ל וחיל האוויר נגד מטרות איראניות, מטרות של חיזבאללה, מטרות טרור אחרות. והנסיעה הזאת נועדה להמשיך את התיאום החשוב הזה שמונע התנגשות בינינו לבין הכוחות הרוסיים. כמובן להמשיך לקדם את היעד המשותף שאנחנו מסכימים עליו, עוד לא הושג, רחוק מלהיות מושג, וזה הוצאת איראן מסוריה. זו המטרה שלשמה אני נוסע. בין לגבי עזה, הערכה שלי היא כזאת, אני חושב שהחמאס היה רוצה לשלוט בשטח, אבל הוא לא מפעיל את סמכותו כריבון, ואני דורש מהם את זה. ולכן אם הם לא יעשו זאת, לא תהיה ברירה, אלא להיכנס איתם למערכה רחבה ולשנות את פני הדברים מן הקצה אל הקצה. אנחנו כבר נלחמנו שם בעופרת יצוקה, בעמוד ענן, בצוק איתן, קנינו כמה שנים של שקט, אבל כיוון שהם אינם ממלאים את חובתם המינימלית למנוע התקפות משטח עזה לשטחנו, ייתכן מאוד שלא תהיה ברירה להיכנס למערכה רחבה. אנחנו ערוכים לזה, ייתכן שיהיו צעדים צבאיים שיקדמו לזה, אבל אם אכן נידרש למערכה רחבה, צה"ל הכין תוכניות חשובות, ואני מקווה, אני אומר לך, זה מוצא אחרון, אני לא סס להיכנס לזה. אני חושב שהחמאס מבין את הדברים, הם שומעים את זה מהמצרים, שומעים את זה עכשיו ממני, הם שומעים את זה גם ממקורות אחרים. אני לא ביד קלה נכנס למלחמה, אני חושב על חיילנו, אני חושב על אזרחינו, אבל אם לא יהיה מוצא אחר, אנחנו נלך לשם. שלום. שלום, אדוני, ברוך הבא. שלום. בקטע, ברוך הבא.